דירוג העוצמה בליגת העל בכדורגל חוזר אחרי סיום הסיבוב הראשון. אנחנו מדרגים את 14 הקבוצות בליגת העל לפי כושרן הנוכחי, ואני שנייה רוצה לעצור ולהסביר לכל האנשים שחדשים כאן, כי מאז הפעם האחרונה שהעלינו את דירוג העוצמה עלו לנו מעל 10,000 סאבים חדשים. אז אני רוצה לתת איזשהו הסבר קצר בשביל רק לשים את הדברים על השולחן, שתבינו מה דירוג העוצמה אומר. דירוג העוצמה זה מי הקבוצה הכי חמה נכון לרגע זה בליגת העל. זאת אומרת, אם קבוצה מסוימת פוגשת קבוצה אחרת, מי פייבוריטית? קחו לדוגמה את הווינר. אם עכשיו שני הקבוצות היו משחקות אחת נגד השנייה, מי הייתה פייבוריטית בווינר? אז היא כנראה תהיה מדורגת מעל השנייה בדירוג העוצמה. והכי חשוב זה טור דעה. זאת אומרת שזו דעתי האישית, אני מגבה אותה בסטטיסטיקות, אני עושה בדיקה מקיפה, ואתם יותר מוזמנים לא להסכים איתי, בסופו של דבר לתת את דעתכם בתיאור הסרטון ובתגובות. זאת המטרה, לייצר שיח ולא להשתלח אחד בשני. אז פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ, חברים, אם אתם חדשים כאן, אם אתם אהבתם את הקונספט, ואם אתם מכירים את הקונספט ואתם כאן כבר הרבה זמן, אז בעיקר תהנו, כי הדירוג הולך לחזור ולעלות באופן עקבי כל שבוע אחרי כל מחזור בליגת העל, אלא אם כן יש מחזור כפול ויש שני משחקים בשבוע, אז אנחנו נעלה אחרי שני מחזורים. במקום 14 ואחרון, לא במפתיע, נועלת הטבלה הפועל תל אביב, שמסיים את הסיבוב הזה עם 4 שערי זכות סך הכל. באמת הפועל תל אביב מציגה כדורגל חלש, נראית בכאוס לא נורמלי, וזה אחרי שבמחזורים הראשונים שהיו לה היא אמנם לא הצליחה לכבוש, אבל כן הצליחה להגיע להמון מצבים וסבלה מהרבה מאוד חוסר מזל לאורך העונה. אבל אין מה לעשות, כדור השלג הזה בסופו של דבר מתגלגל ומקרין חוסר ביטחון על השחקנים, שכבר נראה שכל שער שלהם זה פשוט נס. וזאת למרות שאם מסתכלים על הנתונים היבשים שלהם, הם לא נמצאים בתחתית מבחינת הגעה למצבים ומצבים איכותיים, אלא הם נמצאים איפשהו במרכז טבלה, מרכז תחתית כזה, לא במקום שבו הם צריכים להיות, ולא עם 4 שערי זכות סך הכל. אבל לפעמים כדור השלג בכדורגל והביטחון הם כל כך קריטיים, וזאת דוגמה קלאסית לכך. במקום ה-13, הפועל כפר סבא, שלמרות שפתחה את העונה יחסית טוב והראתה הרבה מאוד ניצוצות מבחינה התקפית והרבה מאוד כישרון מבחינה התקפית יחד עם פדידה, קיזיטו וכן הלאה, לא הצליחה לשמר איזשהו ממד של יציבות, פיתרה את אמיר תורג'מן והרבה מאוד בלגן יש שם במועדון הזה יחד עם יצחק שום. עכשיו הם מינו את אלישע לוי, שאולי ייצב שם טיפה את ההגנה, יגרום לקבוצה לשחק בצורה קצת יותר מסודרת מבחינה התקפית ולא להתפשר הרבה פעמים על בעיטות מרחוק, כי הפועל כפר סבא היא הקבוצה שמאיימת הכי מעט בליגה מתוך הרחבה, שזה נתון מאוד מאוד קריטי לכיבוש שערים ואפקטיביות לאורך זמן. נכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום ה-13. במקום ה-12 אני מדרג את בני יהודה, שנראית פשוט נורא והיום ללא מאמן קבוע, וזה משהו שפשוט אי אפשר לעבור עליו לסדר היום, ואי אפשר לנצח ולהשיג נקודות באופן עקבי בצורה הזאת, ואפשר לראות את זה בחמשת משחקי הליגה האחרונים. בני יהודה משיגה סך הכל נקודה אחת בודדה, נראית רע מאוד ונראית פשוט ללא בעל בית. זה משהו שבסופו של דבר מקרים לשחקנים גם העניין הזה של המאמן הזמני, הם יודעים שאין להם איזושהי אוטוריטה בחדר ההלבשה ומישהו שהם צריכים להרשים אותו לאורך זמן, וזה משהו שהוא לא בריא לקבוצת כדורגל. רגל, רואים את זה על בני יהודה, ונכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום ה-12, כי פשוט אין שם סדר, והקבוצה לא נראית כאילו יש לה איזושהי יד מכוונת. במקום ה-11 אני מדרג את עירוני קריית שמונה, שאולי תפתיע רבים מכם שהיא מדורגת במקום הזה, אבל עירוני קריית שמונה מגיעה אחרי ניצחון אמנם על הפועל כפר סבא, אבל אחרי שבששת מחזורים הקודמים היא השיגה סך הכל נקודה אחת בתיקו 0 נגד מכבי נתניה והפסידה את חמשת המשחקים האחרים שלה. היא מגיעה בכושר לא טוב והיא מתקשה לאחרונה לכבוש ולהגיע למצבים, ובסופו של דבר היא לא מציגה את הכדורגל שהיא הציגה בתחילת העונה. יש הרבה מאוד חוסר רציבות שם, אבל יש שם גם הרבה מאוד פוטנציאל להמשך. הם לא ספק עדיין מבחינתי יכולים להיות קבוצה שיכולה להגיע לפלייאוף העליון, היא פשוט צריכה יותר להתמיד ולהשיג נקודות במשחקים, בטח בו במקום משחקים נגד בני סכנין שהיא הפסידה. אז כרגע אני מדרג אותם במקום ה-11, ואני חושב שיש להם ללא ספק פוטנציאל, בטח בחלק ההתקפי, להיות ולהוציא מעצמם הרבה יותר מזה. במקום העשירי אני מדרג את בני סכנין, שלמרות שמחזיקה במאזן השערים הכי גרוע בליגה, הרבה מזה בזכות ההפסד 7-0 למכבי נתניה בתחילת העונה, במחזורים האחרונים משתפרת ומתחילה גם להוציא נקודות וגם להראות כדורגל טיפה יותר טוב, שמעמיד אותה בעמדה קצת יותר טובה לקראת המאבקי שערות בליגה. בירם קיאל הוא ללא ספק המנהיג הבלתי מעורר שלה, ומהרגע שהוא הגיע אפשר לראות שינוי לחלוטין במשחק של סכנין ובצורה שבה הקבוצה מתנהלת. יש בעל בית בקבוצה ויש מישהו שבאמת לוקח את כל השחקנים סביבו ומנהיג את הקבוצה הזאת, זה מאוד חשוב להם, והם גם משיגים נקודות לאחרונה בקצב יפה. נכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום העשירי. במקום התשיעי אני מדרג את בית"ר ירושלים, לא ספק אחת המאכזבות של הסיבוב האחרון, שנמצאת עם הרבה מאוד רעש תקשורתי סביבה, בטח בסביב למחירה באמת של בן חליפה. רפיץ' וברדה לא מצליחים בינתיים להוציא מהקבוצה הזאת את המיטב כמו שהם רצו להוציא ממנה ואת היכולות ההתקפיות שלה.
הרבה מאוד פעמים ביתר ירושלים מתפשרת על בעיטות מרחוק מהר מדי ולא מנסה לנצל את היכולת ההתקפית הנהדרת של השחקנים שלה עד הסוף, ובינתיים אני מדרג אותה במקום התשיעי, כי אני עדיין חושב שיש שם הרבה מאוד כישרון בקבוצה הזאת, ויש שם הרבה מאוד יכולת, ובוא נגיד הנתונים הסטטיסטיים לא שווים פחות ממקום תשיעי, כי עדיין ביתר ירושלים קבוצה שממוצע 58% מהזמן בכדור, מאיימת ברוב המשחקים שלה יותר מהיריבות שלה עד עכשיו בעונה, ואני חושב שאם הם יתחילו לשחק רק טיפה יותר סבלני בהתקפה, הם יוכלו גם לייצר לעצמם יותר נקודות ולעלות קצת במעלה הטבלה. בינתיים אני מדרג אותם במקום התשיעי. במקום השמיני אני מדרג את מכבי נתניה, שלמרות שבמשחק האחרון נראתה נורא והיום נגד מכבי חיפה, צריך לזכור, זאת קבוצה מאוד מאוד צעירה ועדיין היא מצליחה לשחק כדורגל מאוד התקפי, מאוד פתוח. במשחקים של העונה נכבשים הכי הרבה שערים עד היום, עם 40 שערים סך הכל. חוסר רציבות בקבוצה הזאת לדעתי הוא טבעי ביותר, בטח שהקבוצה כל כך צעירה, אבל אני אוהב את מה שאני רואה מהקבוצה הזאת. הם מפתחים שם הרבה מאוד כישרונות לעתיד שלדעתי לא בטוח יישארו שם כבר בתקופה הקרובה. יש להם הרבה מאוד סטטיסטיקות שמדורגים בטופ של הליגה שלנו מבחינה התקפית. פיט, ונכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום השמיני. במקום השביעי אני מדרג את הפועל חדרה, אחרי שבפתיחת העונה דווקא הציג הכדורגל לא רע ולא הצליחה לקחת את הנקודות. במחזורים האחרונים היא מצליחה קצת להיות יותר אפקטיבית, היא לוקחת 10 נקודות מתוך 18 אפשרויות בששת המשחקים האחרונים ללא הפסד, ומתחילה לשחק כדורגל קצת יותר אפקטיבי, למרות שלא תמיד זה הכי מרשים בעולם. נכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום השביעי, איפשהו באמצע הם במומנטום טוב, הכדורגל לא מדהים, אבל הם צוברים נקודות בדרך להיות קבוצת מרכז טבלה. במקום השישי אני מדרג את הפועל חיפה, עוד קבוצה שפתחה את העונה חלש מאוד והתאוששה במחזורים האחרונים, הרבה מזה בזכות העובדה שהיא סוף סוף לא סופגת, בהתחלה הייתה סופגת פשוט כמו מסננת, ההגנה שלה עדיין לא מדהימה, גם שהיא לא סופגת זה לא תמיד לזכות ההגנה, אלא הרבה פעמים לזכות השוער או קצת אלילת המזל, אבל הפועל חיפה במחזורים האחרונים צוברת נקודות ובקצב יפה, 10 נקודות מתוך 15 אפשריות, וזה רק עוד דוגמה לכמה אנחנו מאמינים הרבה פעמים לשפוט מאמנים ולנסות לפטר אותם כאילו פיתורים הם הפתרון לכל דבר. חיים סילבס מחזיר את הקבוצה הזאת על הרגליים, וכרגע היא כבר פתאום הופכת להיות מועמדת לפלייאוף העליון. במקום החמישי אני מדרג את מכבי פתח תקווה, ופה אני יודע שלא הרבה יסכימו איתי, אבל מכבי פתח תקווה מדורגת בהרבה מאוד פרמטרים במקומות האחרונים, אם לא במקום הכי נמוך בליגת העל. היא מאיימת הכי מעט איומים לשער עד היום, עם 101 איומים סך הכל לכיוון שער היריבה שלה, ומה שעושה את ההבדל האמיתי עד היום במכבי פתח תקווה זאת ההגנה והשוער, אריק ינקו וההגנה, העובדה שמשחקים מאוד צפוף ויוצאים להתקפות מתפרצות, נותנת להם את האפשרות להיות הרבה יותר קטלניים. נכון לרגע זה הם גם הולכים לאבד את ליאל אבדה שהולך לעבור לאוקראינה, אני חושב שההתקפה שלהם היא ללא ספק לא טובה ולא איכותית ביחס לליגת העל, אבל ההגנה שלהם היא הטופ של הטופ, וזה שבסופו של דבר מביא לה נקודות. במקום הרביעי אני מדרג את נמסע מחשדות, שמצליחה העונה לייצב את ההגנה שלה אחרי הרבה שנים שבה היא הראתה קבוצות התקפיות, כיפיות לצפייה, אבל עם הגנה שהיא מסננת השנה, מצליחה לייצב אותה עם סך הכל 11 שערי זכות, מקום שני בליגה רק לקריית שמונה ומכבי פתח תקווה, ולשם שינוי מהשנים הקודמות נראית באמת קבוצה יציבה שכיף לראות. אני חושב שבאמת רן בן שמעון עושה שם עבודה נהדרת, ויש לקבוצה הזאת סיכוי פנטסטי להיות בפלייאוף העליון ולדבר חזק העונה, אולי אפילו איכשהו להגיע ולהשתחל לאירופה. ונכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום הרביעי. במקום השלישי אני מדרג את הפועל באר שבע, שמאוד מרשימה אותי מהעובדה שבאמת היא מצליחה עם סגל לא עמוק ולמרות העומס שהיה לה בליגה האירופית להמשיך ולייצר נקודות, ולאט לאט מתחילה לשדרג את עצמה ואת המעמד שלה בטבלה. על הנייר הפועל באר שבע מבחינה סטטיסטית נמצאת בצמרת של כל הנתונים, אבל היא לא מצטיינת בשום דבר במיוחד ביחס לשאר קבוצות ליגת העל, אבל זה מה שבינתיים מניבה 13 נקודות מתוך ה-18 האחרונות, ונכון לרגע זה אני מדרג אותה במקום השלישי. במקום השני אני מדרג את מכבי תל אביב, שמבחינה סטטיסטית אם מסתכלים על זה מובילה את הליגה בהחזקת כדור, ונמצאת במקום השני בכמעט כל פרמטר התקפי מתחת למכבי חיפה. מכבי תל אביב מאז פיטורי דוניס מנצחת שני משחקים ועמדה בעומס מטורף עד עכשיו, גם יחד עם הפועל באר שבע, עם הליגה האירופית ועם ליגת העל. זה עומס שמאוד מאוד קשה לשחקנים ומועדונים שלא רגילים כל שנה לשחק באירופה, לעמוד בו של שני משחקים בכל שבוע עד עכשיו. מכבי תל אביב לא אמרה את המילה האחרונה לדעתי במאבק האליפות, אבל היא מאוד קרובה לשם. זאת אומרת, המרחק שלה להפועל באר שבע לדעתי יותר קרוב מהמרחק שלה למכבי חיפה מבחינת דירוג העוצמה. יש לה את הסגל והעומק, אבל התחושה היא שההגנה היא לא מה שהייתה בשנה שעברה, ויש שם הרבה חוסרים שבאמת קשה מאוד למלא אותם. נכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום השני. ובמקום הראשון בדירוג העוצמה, ללא ספק הקבוצה הכי חמה בישראל, מכבי חיפה, שמשלימה 7 ניצחונות רצופים במאזן פסיכי של 16-1, ואפשר לראות מה זה גורם לקבוצה הזאת שהיא לא סופגת,
כמה ביטחון זה נותן לה וכמה יכולת התקפית יש לה, כי מכבי חיפה שווה לפחות בכל משחק שער או שתיים, ואם היא לא כובשת אותם זה נטו בגלל החמצות מזעזעות שלה. אז יש לה את החלוץ הכי חם בליגה, יש לה כרגע שוער שנמצא בכושר נהדר, ויש לה קבוצה התקפית מצוינת. נכון לרגע זה היא הפייבוריטית לזכות באליפות, ולדעתי הפער שלה ממכבי תל אביב והפועל באר שבע שנמצאות במקום השני והשלישי הוא גדול מאוד, ואפשר לראות את זה בהרבה מאוד פרמטרים. אז נכון לשבוע הזה ונכון לסיבוב הראשון ולמחזורים האחרונים, מכבי חיפה היא לא ספק במקום הראשון בדירוג העוצמה. חברים, אני מזכיר, זהו טור דעה, אתם יותר מוזמנים לא להסכים איתי ולתת את דעתכם בתגובות למטה. זאת המטרה, לפתח שיחה, פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ, הדירוג יעלה כאן כל שבוע או לאחר שני מחזורים, בידה ויהיה מחזור כפול. הרבה שצפיתם, יאללה ביי.